שלום, תפארת ישראל, פרק ג', דיבור המטריל ולהורות. לפסקה מרכזית, אולי בכל הספר, שמסכם את כל הספר. ולהורות כי האדם חסר, וצריך אליו השלמה. כל מה שנברא בעולם נברא שלם, גם העליונים, גם התחתונים. וירא אלוהים כי טוב, כי טוב, כי טוב, כי טוב. הכל טוב. לגבי האדם כתוב בסוף, טוב מאוד. אז טוב מאוד זה יותר מטוב, נכון. מצד שני, זה דבר שזקוק לו שפה מאוד מאוד מאוד, אפילו מאוד אותיות אדם. ובתהילים שומרני עד מאוד, שומרני כדי שאוכל להוסיף. כלומר, כל היצורים הם יצורים שלמים כמו שהם, והאדם הוא יצור בהתהוות, בהשתלמות. האדם הוא חסר והוא צריך השלמה. כל הזמן הוא צריך השלמה. תלמידי חכמים אין להם מנוחה, לא בעולם הזה ולא בעולם הבא, שנאמר ילכו מחיל אל חיל. בעולם הזה כדי להגיע לעולם הבא, בעולם הבא כדי להגיע לעולם הבא אחריו. הבא, הבא אחריו, העולם הבא. העולם הבא זה העולם ההולך ובא. לא כמו שעכשיו האמירה השגרתית, קבל אותי כמו שאני. לא נכון. לא מקבלים אדם כמו שהוא, אלא הוא צריך להוסיף על מה שהוא. להוסיף כל הזמן. הוא דימה קודם את האדם לאדמה. אדמה זה לא שווה כלום. אי אפשר לאכול אדמה. אבל אם אתה מאבד את האדמה, חורש, זורע, או אתה יכול להוציא מן האדמה פלאים שאי אפשר לתאר. וכך אמרו בפרק חלק, אדם לעמל יולד. אמר רבי אליעזר, אז קודם כל אדם לעמל יולד, עולם של עמל, גם מסילת ישרים עולם של עמל, עבודה קשה. ואדם הראשון לא עובדה ולא שומרה, הוא צריך לעבוד, וגם אחרי שהוא עבד, צריך לשמור, לא לאבד את הפירות של מה שהוא השיג. וכן, אדם לעמל יולד. כמובן אפשר לומר, מה אי אפשר לנוח, אי אפשר לשמוח, זה משהו אחר.
העמל הזה הוא התענוג הכי גדול שיש לאדם. אבל זה כבר נושא אחר. כי הרמח"ל שמדבר על העמל פותח שהאדם נברא כדי להתענג. אדם לעמל יולד. אמר רבי אליעזר, אינו יודע אם לעמל פה, אם לעמל מלאכה. כשהוא אומר נפש עמל, עמלה לו, כי ייקף עליו פיו, הווי אומר לעמל פה. ועדיין איני יודע אם לעמל תורה, אם לעמל שיחה. כשהוא אומר לימוש ספר התורה זה מפיך וגיד ביום ובלילה, הווי אומר לעמל תורה עד כאן. גם יש שלושה סוגי עמל. עמל מלאכה, עמל שיחה, עמל תורה. עמל מלאכה, לעשות כל מיני דברים בעולם, לעבוד וכן הלאה. עמל שיחה, זה עמל אינטלקטואלי. שכלי מחשבי. עמל תורה. זה ללמוד תורה ולקיימה כמובן. זה רוחני. גופני, שכלי, רוחני. שלוש מדרגות. תגיד, נו, ודאי מה לא עמל גופני. זה לא מובן מאליו. כי אנשים נתפסים על ידי החיסוניות הגופני. אוכל, בית, כסף, מראה חיסוני. מסתכל בראי, לא יתעלל הגיבור בגבורתו, לא יתעלל אשר באושרו, שכרחן, אבל היופי, שערת השם, היא תתעלל. אמנם כתוב שם גם לא יתעלל החכם בחוכמתו. טוב, אז כי עמל שיחה זה חוכמה, אבל זה עוד לא חוכמה. יש את התורה. זה ספרות, תיאטרון, עיתון. שרסל יכול לקרוא עיתון. קוף לא יכול לקרוא עיתון. עיתון, אינטרנט, דברים כאלה. וזה סמארטפון, וזה אנשים מחלים זמנם. אם כן, בערו בזה הדברים, בערו בזה הדברים אשר אמרנו. כי האדם הזה לא נברא בשלמותו האחרון. והוא נברא להוציא שלמותו אל הפועל. כל מה שהשם ברא בעולמו, נברא שלם. חוץ מן האדם, שהוא נברא בכוח ולא בפועל. פוטנציאלית, ולעילה לעילה מן הכל. עובדתית, ולמטה מן הכל. הוא זקוק לעמל. וזה אדם לעמל יולד. שהוא נולד ונמצא אל תכלית העמל. המטרה של האדם, זה לעמול. זה לא להשיג. כי הרי גם אחרי שהוא משיג, הוא צריך לעמול הלאה, כפי שיגיד המערב. בתפילה לפני הלימוד. אנחנו עמלים והם עמלים. אנחנו עמלים מקבלים שכר, הם עמלים ולא מקבלים שכר. מה פירוש? הם עמלים ולא מקבלים שכר. נגר הוא לא מקבל שכר. חשמלים לקבל שכר, פרופסור
לפיזיקה הוא לא מקבל שכר. תשובה, הוא לא מקבל שכר על העמל. הוא מקבל שכר על התוצאה. זה לא מעניין אותי אם לקח לך 10 שעות לעשות את השולחן או חצי דקה. העיקר שיש שולחן טוב. ומצידי בבקשה, שיהיה לך דקה. אבל אם עמלת 20 שעות, נו איפה השולחן? לא הצלחתי. אני לא משלם, אבל עמלתי. אני מאוד מעריך את זה. אני רוצה לא תקבל אגורה אחת. כי אני רוצה את התוצאה. אתה לא מקבל שכר על העמל, אלא התוצאה. תבחר לך מקצוע אחר. אבל בתורה, זה לא היה התוצאה. עבדתי 10 שעות להבין תוספות, ולא הבנתי. אז אין לי שכר. אבל יש לי שכר. כן. זה יכול להיות, אבל אני בכל זאת מקבל שכר. גם אם אני עמל לא טוב. זה אורות התורה, פרק ז', ביטול תורה. לא ביטול תורה במובן שאני לא לומד. אני לומד, אבל זה לא הולך. אבל זה יכול להיות 4 סיבות. השכר לשכלל, ללמוד טוב. אבל יש לי שכר. חז"ל אומרים, אפילו הוא לומד. במקום ארון, ארן. משה, משה. גרוע מזה. במקום ואהבת, ואייבת. זה ההפך. אבל הוא לומד. אז הוא לא הבין טוב. אבל הוא עמל. אלא אתה צודק. מלבד המצווה של העמל, יש בתורה מצווה גם לדעת. יש 2 מצוות. יש מצווה ללמוד, ויש מצווה לדעת. אם אני יודע בלי ללמוד, כי אני גאון עולמי, 5 דקות יודע הכל, אני לא קיים מצווה ללמוד. רק לדעת. מה? איפה יש מצווה לדעת? ושיננתם לבניך שיהיו דברי תורה שנונים בפיך. שאם ישאלך אדם, שלא תגמגם ותאמר, אלא אמור לו מיד. כלומר, אני חייב לדעת לענות לבן אדם על המקום. כל דבר, כמה שאפשר. הר"ן מסביר את זה, בנדרים דף זין, שללמוד תורה, זה לא משנה מה אני לומד. לומד 10 פעמים אותו דבר, לומד נכון, אני לומד. אבל להיות תלמיד חכם, זה לא מספיק. הרי המצווה היא, הוא אומר, דן שם, וגית בו יום ולילה, שאין הכוונה כל היום וכל הלילה, אלא קצת מן היום, קצת מן הלילה. אבל זה לא מספיק כדי להיות תלמיד חכם. גם הרב זווין בספר לאור הלכה מנתח את זה, מצוות תלמוד תורה, שיש מצווה ללמוד, מצווה לדעת. אני, אמר בן דמה בן אחותו של רבי ישמעאל, אני שלמדתי כל התורה כולה, האם אני יכול ללמוד חוכמה יוונית? אמר לו, לא. שנאמר והגית בו יום ולילה. חפש לך רגע שהוא לא יום ולא לילה. בתפארת ישראל, על סנהדרין, הקורא בספרים החיצוניים אומר, יש בשירותים. אמנם זה יום ולילה, אבל אסור ללמוד תורה. אז תלמד שם, יודע מה אתה רוצה, יוונית. אבל פה, אז פה אתה רואה שזה לא מספיק לדעת. צריך ללמוד.
אבל זה גם לא מספיק ללמוד. צריך לדעת. וכל המשכח דבר אחד מתלמודו, מתחייב בנפשו. למה אתה שוכח? מה אני יכול לעשות? אני שוכח. תלמד בצורה שאתה לא שוכח. גם אם אני אלמד בצורה שאני לא שוכח, אני אשכח. נכון. אבל כמה שאתה יכול, תבנה את הלימוד בצורה שאתה לא שוכח, וכן הלאה. תלמד שליש משנה, שליש משנה, נקרא. שליש מקרא, שליש משנה, שליש גמרא. אני רק רוצה ללמוד מקרא. אני מכיר מצוות תלמוד תורה, אבל צריך לדעת משנה וגמרא. אז יש גם מצווה לדעת. לא, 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 זה דבר עצמי. צריך לדעת כל התורה כולה. כמה שאפשר. ספר אורות התורה. מוסר פנימי של שקידת התורה. איך לא ירצה בין האומה הישראלית לא לדעת תורת אומתו כולה וכו' וכו'. זה צמאון לשם. אדם מוצמא לשם, אבל השם, החקר הרוקה תמצא. אני יודע שאדם הוא לומד תורה, הוא דבק בשם. טוב, הבנו את העמל, אבל הוא מקבל שכר על העמל, עמלה של תורה. כמה לדעת בתורה, תוכנית לימוד תורה. רואים שזה לא כל כך נמצא. אין בתורה או במשנה או בגמרא תוכנית. על זה אתה נבחן, אם אתה יודע את זה, אתה מקבל תעודה. אין תוכנית. יש. צריך לדעת כל המקרא, כל המשנה, כל הגמרא, כל הראשונים, כל האחרונים וזה. אבל זה לא כל כך מודגש. הדבר הזה. יותר מודגש עמלה של תורה, ללמוד מאשר לדעת. אם כן, הוא נולד ונמצא בשביל תחתית העמל, דיינו להוציא השלמות אל הפועל, ולא יגיע להיות נמצא בפועל לגמרי לעולם. זה לא שמגיעים אל התכלית, נחים. אבל תמיד יהיה עמל להוציא שלמותו אל הפועל, וזה שלמותו האחרון. מהי השלמות? שאין לו שלמות. השלמות שלו זה לעמול. כלומר, השלמות שלו זה ההשתלמות. או מלשון, השתלמות זה מילה מודרנית. זה המערל, מתנועעה אל השלמות. הוא כל הזמן מתנועע אל השלמות, וזה אל השלמות. השלמות זה להיות מתנועעה אל השלמות. זה שלמותו האחרון. זה שלמותו הסופי. כמו האדמה. מה שלמות האדמה? כל הזמן עובדים אותה, מוציא עברי, מוציא עברי. הוא לא יכול לומר, הגעתי לתכלית. הרמב"ם מביא במורה נבוכים, בשם אריסטו, שכל דבר צריך להגיע אל התכלית שלו. מטרה שלו. הגיע אל התכלית, יופי. זהו, זהו. אין להגיע לתכלית. התכלית היא העמל התמידי להגיע יותר ויותר כל הזמן. אבל זה יפה מה שהוא אמר. שגם הוא מודה שדבר הוא לא יכול להישאר כמו שהוא. אלא הוא צריך להגיע לתכלית. אבל הוא אומר, הגענו. הוא אומר, לא, לא הגעת. ולפיכך אמר, אדם לעמל יולד,
והעמל הוא היציאה אל הפועל. יפה תלמוד תורה עם דרך ארץ, שיגיעת שניהם השכחת עוון. יגיע, מתאמץ וכו'. ותמיד הוא בכוח. עוד לצאת אל הפועל. יותר אל הפועל, יותר אל הפועל. כי זה האדם, הוא בכוח. הוא יוצא אל הפועל. וכמה שהוא יוצא אל הפועל, נשאר בכוח לצאת עוד אל הפועל תמיד. פעם מישהו שאל את האדמור מקוז'ניץ, למה יש במערל חזרות? הוא אומר, אני לא מבין את החזרות. אמר לו האדמור מקוז'ניץ, ואני לא מבין את המערל. הלוואי. ומה שלא היינו מבינים זה החזרות. אבל החזרות זה בגלל, נסביר לנו. בצורה כזאת, צורה כזאת, צורה אחרת. אתה רואה שם את הפרי על העץ, לא. בוא, תסתכל מפה. מפה, מבה, אני רואה. לכן יש חזרות. אצל המערל. זה הסגנון של המערל, סגנון ההסברה. זה מין, זה נס. פלא שאי אפשר לתאר. ואמר, ודאי אינני יודע אם למלפא או לעמל מלאכה. כי אם נברא אדם בכוח ולא בפועל, אולי הכוח הזה הוא שייך לכוח הגופני, שאין ספק שהוא בכוח. יש בו יציאה לפועל, ובו שייך עמל. הייתי יכול לחשוב, אבל זה לא נכון. כי בזה הוא לא יוצא מבהמה. גם הבהמה יש לה כוח גופני. והיא צריכה להיות יותר חזקה. אז יש, איך קוראים לזה? אלוף. אלוף ריצה. בהמה. אלוף אגרוף. בהמה. אולימפיאדות ביוון. מי זו יודע לזרוק יותר רחוק איזה משהו? בהמה. ודאי שצריך כוח פיזי להילחם בצהל. גם צריך כוח פיזי ועבודה פיזית. אבל לומר שזה האדם הפיזי. זה היא אלופה. היא אלופת היופי. גם חתול. יפה מאוד החתול הזה. איזה חמוד החתול. מצימיהו, מסירב החתול. אז זה בהמה. גם ציפור. ציפור יפה בכלוב. זה הבלים. כל הדברים האלה. אני רוצה חתול יפה. חמוד. בסדר, אין בעיה. אבל זה עדיין בהמה. או כוח. זה בהמה. כל הכבוד. הסוס הזה, סוחב, מסע כבד, גם החמור. באמת, כל הכבוד. מתאמץ. זה. אבל זה עדיין בהמה. בזה לא יצאת ממצב של בהמה. אבל מי שצריך, לפעמים כוח פיזי, הוא סבל, בסדר, אבל לא בזה. הוא יוצא אל הפועל, בזה שהוא סבל. אז האדם יש לו נפש בהמית, אבל יש לו נפש אנושית. ואדם לנפש חיה, אומר רש"י, גם הבהמה היא נפש חיה. תשובה, הנפש של האדם יותר חיה מהנפש של הבהמה. ובספר התניא, הנפש הבהמית ונפש האלוקית. אבל כוח הדיברי, השכל, השכל שבא לידי ביטוי על ידי הדיבור, שהוא יותר נבדל, מופשט, משוחרר מהגוף,
במה שלא נמצא בשאר בעלי חיים, כי אם באדם, לכך הכוח הזה הוא יותר נבדל, מופשט, מטאפיזי, מעל הגופני, נבדל מהגופני. זה משהו מיוחד לאדם. ואפשר, כי אפשר היה לחשוב בטעות, כי די הוא שיוציא מן הכוח לפועל הכוח הגופני, וצר להוציא כוח הדברי לפועל, שאין האדם נברא על זה. אפשר היה לעלות על הדעת, שבזה שהוא משכלל את הגוף, די בכך, על זה אמר, כבר שאמר, נפש עמל עמלה, כי הקו עליו פי הוא, הרי כי העמל הזה הוא עמל פה, שהוא הכוח הדברי, שכוח זה צריך לפועל, שיוצא לפועל, ועל זה נברא האדם. וכן, התקדמנו. למה זה נקרא דברי ולא שכלי? כי השכלול של השכלי זה הדברי. בראש, מאורפל, מחשבות, דמיונות. דברי. מסודר, שיטתי, ילד קטן, בשלב מסוים הוא לא עולה לדבר, כי השכל שלו עוד לא התפטר מספיק כדי שיוכל לדבר. לכן זה נקרא הכוח הדברי. וספר הכוזרי, האדם המדבר. למה לא האדם החושב? החושב הוא מדבר. גם רש"י, נפש חיה, שיש בו דעת ודיבור, מחשבה ודיבור. אז זה נקרא הכוח הדברי. אז התקדמנו. ואמר עוד, ועדיין איני יודע אם עמל שיחה או עמל תורה. גם זה דברי וגם זה דברי. כי אולי לא צריך שיוצאים מן הכוח אל הפועל רק כוח הדברי שאינו שכל גמור. יש שכל חלקי, קטן. ויש שכל גמור. אבל לא כוח השכלי, אולי לא צריך, שהוא דיבור של תורה, וזהו שכל גמור. והשכל לא של תורה, הוא לא גמור. למה? הוא משועבד לעניין הדברים לא שכליים. תמציא לי שולחן, תמציא לי כיסא, תמציא לי טלפון. אני משתמש בשכל בשביל דברים גופניים. תמציא לי סיר בישול וכן הלאה. תמציא לי דבר להרוויח כסף, אני צריך כסף כדי לאכול וכן הלאה. השכל הזה הוא לא משוחרר. הוא שכל תלותי. במקרה דיברנו על זה יום חמישי בצהריים. האם יש כמה אמת? אמת. אדם אומרים, הוא מוטה, בייס. הוא מוטה על ידי הצרכים שלו בשכל. זה לא שכל שכלי לגמרי. זה שכלי מושפע על ידי הרבה גורמים אחרים. באופן מודע או לא מודע. זה שכל שמשרת דברים לא שכליים. וזה שכל שמושפע על ידי דברים לא שכליים. באופן לא מודע. אנחנו לא באים בטענות, אבל ככה זה.
זה לא שכל גמור. אבל זה שכל, אמרנו, זה לא שכל. במיוחד, אם הוא עושה, אם המהר"ל אומר במקומות אחרים, לימוד לשונות ודברי מליצות. אני לומד אנגלית. זה לא שכל גמור. מה למדת? כלום. למדת לומר אותו דבר באנגלית. כן, אבל אני זקוק לזה בשביל העבודה, כי כל החומר באנגלית. בעיה, תלמד אנגלית. אבל זה לא דבר בעל ערך עצמי. כמו שאחד אמר לרבו, אולי אני לא יודע אנגלית, למה? יש יהודים, באים מאמריקה, צריך לדעת לומר להם דברים של תורה. ויש לך מה לומר? לא. נו. אבל עקרונית כן. כן, מעשית, לא צריך, יש. הרבה יהודים עלו מאנגליה, יהודים לדבר, אמריקה, יהודים לדבר. אין לזה ערך עצמי. או, כן. ודאי זה מפתח את השכל, אבל זה לא שכל גמור. כי לא אמרת כלום, אלא אותו דבר אתה אומר במילים נרדפות. בסדר, לא אמרנו שזה לא שכל, זה לא שכל גמור. זה תרגום, בסדר. מה? זה גם לא שכל, זה גם לא שכל גמור. פילוסופיה, הם לא שכל גמור. הם משרתים את האדם. הם משועבדים לדברים הגשמיים של האדם, והם מושפעים על ידי הדברים הגשמיים של האדם. לכן הם לא שכל גמור. לא קיצוני לומר שזה לא שכל, אבל זה לא שכל גמור. זה מורבב. כשהוא אומר, לא יהיה מוספר תורה זה מפיך, מזה נלמד, כי אדם על זה נברא, שיוציא לפועל כוח הדברי השכלי, שהוא שכל התורה. האדם, האדם היהודי, הוא אדם גוי. גם אדם גוי. אבל אדם גוי לא לומד תורה. יש חלקים בתורה שהוא צריך ללמוד. לא תגנוב, לא תרצח, מצוות בני נוח וכו'. כך כתוב בגמרא, אדם יקרי מפנינים, מכהן גדול שנכנס לפני ונפנים. אפילו גוי שלומד תורה הוא יקר מכהן גדול, אבל אומרת הגמרא אסור ללמד לגוי תורה מצוות שלו. אז גם הוא צריך ללמוד דברים מוחלטים. ולא הכל יחסי, אמת יחסית, מוסר יחסי, אז על זה דיברנו בצהריים יום חמישי. הרלטיביזם המוסרי. האם יש טוב ורע מוחלטים או שאדם הוא מבשל? לא, גם האדם, לא רק אדם ישראל, צריך טוב ורע מוחלטים. אלא זה לא אותו טוב ורע, הוא מותר לו לאכול לא כשר וכן הלאה. ולפיכך אמר, לא ימוש ספר התורה הזה מפיך, כי עד אחר שאדם שלמותו בכוח. צריך שיהיה כל עמלו פועלו בדבר שהוא שלמותו האחרון אשר נברא בשבילו. לא ימוש. זאת אומרת, כל רגע ורגע הוא צריך ללמוד. איך כל רגע ורגע? הרי אני עובד, וגם אני צריך מזוות. זה משהו אחר. כל רגע פנוי. ככה זה אחת מההגדרות. חרדי. מה זה חרדי? אדם כל רגע פנוי הוא לומד תורה. אבל צריך גם מצוות, כן. צריך גם להתפרנס, כן. צריך גם להתרחץ, כן. אבל רגע פנוי. לא ימוש. כמה שאפשר. במקום אחר המהר"ל כותב, בנתיב התורה. נתיב התורה מדבר על לימוד תורה. תפארת ישראל מדבר על ערך התורה.
מציב התורה, הדרכות ומעשיות. מי שהוא בלא תורה, אינו בגדר אדם כלל. אלא בן אדם. כי השכל שלו, הגמור, לא יצא לפעול. כי אחר שהאדם בשלמותו בכוח, צריך שיהיה כל המלא ופעלו בדבר שהוא שלמותו האחרון, אשר נברא בשבילו. כמו שאמר הכתוב, האדם לעמל יולד, שרוצה לומר כי תכלית מעלתו הוא אל העמל, שהוא יצא לפועל וזה לא ימוש. לכן הוא צריך לעמול כל הזמן לימוד תורה. אמנם אל תאמר, כי אם יציאת שלמות האדם אל הפועל, אפשר שיהיה יוצא שלמותו לגמרי לפועל. גמרנו, הוא שלם. הוא יכול לנוח. בקבלנות גומרים הולכים. מגיעים אל התכלית. אין דבר כזה. שזה אינו כלל. כי זה בריאתו. כי זהו בריאתו שאם שהוציא שלמותו אל הפועל, נשאר עוד בכוח. הוא עדיין בכוח. הוא תמיד כוחני בכוח. הוא אף פעם לא בפועל, כמו שהתבהר לפני זה. איפה היה לפני זה? היה בהתחלה, שאדם במהותו הוא בכוח. תמיד יהיה עמל להוציא שלמותו אל הפועל, זה שלמותו האחרון. השלמות היא לעמול. השלמות של האדם היא ההשתלמות, מתנועעה אל השלמות, בזה הוא שלם. אמרנו קודם. כי אדם נברא לעמל, שאין, כמו שאמר אדם לעמול, כי אדם נברא לעמל שאין לו שביתה והשלמה כלל. הוא לא יכול לשבות, הוא יכול לומר, זהו. משה רבינו, ספר דברים, זה ביום מותו. אולי ביום מותו יקבל, איך קוראים לזה בצל, רגילה? יום אחד חופש. לא, לא, לא. עד הרגע האחרון. לומד, מלמד. למה הוא לא מזכיר מידות טובות בקדושה ובטהרה? זה ספר אחר. זה ספר אחר. אבל אחר כך הוא יגיד כשאנחנו מדברים על התורה, זה לא רק לימוד, זה לימוד וקיום. ללמוד ולמד, לשמוע לעשות. אז הוא דן בזה, בנתיב התורה, קידושין למתת, קידושין מם, נחלקו תורה ומעשה. רבי טרפון אומר, מעשה. רבי עקיבא, תורה. נמנו וגמרו, תורה. שהתורה מביאה לידי מעשה. גדולה תורה, גדולה תורה, שמידה לידי מעשה. מה כשהמערל? מה יותר גדול? המטרה או האמצעי? המטרה. אז היה צריך להיות כתוב, גדול מעשה שאין הלימוד, אלא להביא לידי מעשה. אבל זה לא מה שכתוב. כתוב גדול תלמוד שמביא לידי מעשה. אם כן, אומר המערל, היחס בין תלמוד ומעשה אינו יחס של אמצעי ומטרה, אלא יחס של סיבה ותוצאה, שמי שלומד, ממילא זה בליד המעשה. גדול לימוד, ואתה רוצה סימן של גדול לימוד, לא, הנה אתה רואה, הוא מביא לידי מעשה. אחרת זה לא לימוד. מסכת יבמות, קוף, יוד.
האומר. כל האומר אין לי אלא תורה, אפילו תורה אין לו. רש"י, אני לומד, אני לא מקיים. לא מבקש שכר לקיום, שכר ללימוד. לא! אין לך אפילו שכר על הלימוד. כי זה לא נקרא ללמוד תורה. ללמוד זה ללמוד וללמד, לשמור ולעשות. גם ללמוד וללמד. מה, אז אני לא מורה. אתה לא חייב להיות מורה. אבל אם מישהו צריך, תלמד. כי אתה קיבלת, צריך למסור הלאה. זה יחד, ללמוד וללמד, לשמור ולעשות. לכן, מי שלומד ולא מקיים, זה לא נקרא לימוד תורה. איך זה נקרא? ידען, מלומד. זה לא נקרא לימוד תורה. גדול לימוד שמביא לידי מעשה. לכן הוא לא מדבר פה על המצוות, הוא לא מדבר פה על על המידות, כי זה המשך, זה ענף, ענף של העץ. אבל בי שבספר ראשית חוכמה של רבי אליהו דיוידס, הוא אומר, העיקר זה מעשים טובים ומידות טובות, ובשביל זה לומדים תורה. אבל המהר"ל לא אומר ככה. לומדים כדי ללמוד. ואם אתה, וזה הדבקות אלוקית, וזה שלמות של האדם, וממילא אתה מקיים. אם לא, סימן שאתה לא לומד טוב. אז אני לומד בישיבה ולא מקיים. בסדר, תמשיך ללמוד. מבלבל. זה לא ביום אחד. וגם ללמד. אם למדת תורה הרבה, אל תחזיק טובה לעצמך, כי לכך נוצרת. אתה צריך להעביר לאחרים. חז"ל אומרים, על מה שכתוב, משה קיבל תורה מסיני מזרע ליהושע, דברי תורה כדרבונות, אל תקרא כדרבונות, אלא כדור בנות. זה בנות שמשחקות כדור. איך אומרים? וקיבל את הכדור, מסר את הכדור לזה, שמסר את הכדור, זה מסר את הכדור, ולסגול. ככה הוא מדבר נורא מהר. אז זה דבר. משה קיבל תורה מסיני, מסר ליהושע, ומחושב של דברים. אז אתה צריך, אתה לא יודע לשמור את הכדור בשבילך. אתה לא מבין כלום בכדור. צריך למסור את הכדור. כדור בנות. ובנים לא שיחקו כדור. לא, ביטול תורה. בנות עובדות כל כך קשה במדבר ובזה ובכביסה, אפשר קצת לשחק כדור בנות. אבל בנים באמת לא עושה. וגם זה יותר טוב. יש כזאת אלימות במגרשי כדור. זה אי אפשר לתאר. במגרש, ומחוץ למגרש, כשנפגשות שתי קבוצות, איך קוראים לזה של תומכים, יש לזה שם, אוהדים, הם יכולים ללכת מכות רצח. פעם נפגשתי עם שני אנשים, אמרו לי, אנחנו עכשיו עובדים במשטרה, בחסוי, בקבוצות אוהדים. זאת אומרת, הוא כאילו אוהד, כדי לדעת מה הם מתכננים. אולי מתכננים ללכת לקוט את מישהו מקבוצה אחרת, או לקוט את האוהדים. לכן הוא מושתל בקבוצת האוהדים, וצועק, קדימה, תכניס. והוא באמת, וכשיש לו מידע, הוא מוסר למשטרה. והם שני חברים טובים, והם בקבוצת אוהדים הפוכים. איזה שטויות, איזה לאן הגענו, איזה הבלים. זה לא שכל גמור. זה אפילו לא שכל לא גמור. זה סתם מטורפים. אז אולי אם בנות ישחקו כדור, לא יהיה יותר עדין ולא יהיה דברים כאלה, כדור בנות. טוב. ואם שהוא יוצא לפועל, נשארו תמיד בכוח
שאם היה נמצא שלמותו בפועל, לא היה נקרא זה עמל. אין לו כבר מה לעמול. כי לשון עמל בא על דבר שאין לו הנחה. אין לו מנוחה. שבת מנוחה. קושיה. לא נכון. שבת זה לא מנוחה. זה מנוחה ממלאכה. אבל זה לא מנוחה מלימוד תורה, ומתפילה, וממשפחה. זה לא מנוחה. בסדר. לא ללמוד דברים קשים. תלמד דברים לא קשים. הלוואי ונלמד עשירית של הדברים הלא קשים. בסדר. אבל לא, אבל צריך ללמוד. גם בשבת. כתוב, הלכות תלמוד תורה פרק ב', ילדים, שבת עושים חזרות. כי זה, הוא מכיר, הוא שמח. בסדר, העיקר הוא לומד. כי לשון עמל בא על דבר שאין לו הנחה, ולבוא לתכלית הנחה. וכן האדם, כל זמן, היות מחובר עם החומר, אינו בשלמות בפועל. עד שהוא נבחן מן החומר, אז נמצא בפועל. אם האדם הוא חומרי, הוא לא בן אדם. חומרים, בעלי חיים הם חומריים. אז הוא צריך להשתחרר מן החומרי. לא אמרנו לדכא את החומרי, ודאי צריך לאכול. לא אמרנו להסתגף. אבל הוא נבדל מן החומרי. לא הגוף רוכב עליו, אלא הוא רוכב על הגוף. משה רבנו. מה? משה רבנו, הרבה מיום רוכב. כן, אבל גם אנחנו. הוא רוכב על החמור, המהר"ל מסביר. רוכב על החומרי. ולא החמור רוכב עליו. אז הוא צריך להיות משוחרר מן החומרי. כל זמן שהיותו מחובר עם החומר, שהוא חומרי, חומרני, אינו בשלמות בפועל, אין שלמותו בפועל. עד אשר הוא נפרד מן החומר, וזה נמצא בפועל. לכן הוא גם אומר במקום אחד, שכשאדם מת, זה לא אסון עולמי. אדרבה, הוא משוחרר מן החומרי לגמרי. אז אולי נתאבד? לא. אסור לך להתאבד. אתה צריך למלא את תפקידך. אבל אם אדם הוא מת, זה לא סוף העולם. יש אפילו גוי אחד אמר את זה. בצורה מאוד חריפה, היא זעזע את כולם. סוקרטס. כשדנו אותו למוות, לשתות את הרעל. אמרו לו תלמידיו, ברח, אנחנו נבריח אותך למדינה אחרת. אמר לו, חוק זה חוק. אני לא עובר לחוק. וכל חיי אמרתי שהגוף שלי מכביד עליי. עכשיו רוצים לשחרר אותי מן הגוף? ברוך שפטרני מן הגוף. לא להתאבד, כי זה תפקידי. יש לך תפקיד קשה. אתה צריך כל יום לזרוק אשפה 3 שעות. אתה עושה. לא צריכים אותך יותר. תודה. תהיו בריאים. נוסר את הגוף. המשיך ללמד שאתה התערל. נחלש, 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 נרדם. אני מת, אבל לא צריך את הגוף הזה. כמובן, כל הנהנתנים וכל הגופנים שמעו את זה, אצל הגויים, הזדעזעו. לכן, האדם, הוא משתחרר מן הגוף. טוב המוות לחסידיו. אבל אסור לברוח. נתון לך תפקיד, לזרוק השפעה, תזרוק השפעה. אל תברח. זה עבודה. אבל עד אשר הוא נפרד מן החומר, אז נמצא בפועל. הוא משוחרר מן החומרי. כן, זה
יש שני מובנים למילה עמל. יש אומרים עמל ואב אין לו רע, עמל ויעקב. עמל במובן שחיתות. טוב, זה לא המובן כאן. טוב, עד כאן. יום השבוע הבא. בית ניסן. שאלו אותי, מה שאלו אותי? או, יש עוד זמן. יום ירושלים. זה יום א'. יום שני של פסח. דבש. כן. אז יש שיעור יום ירושלים. תכנון קצת ארוך.